שלום לצופים. אנחנו מארחים היום את פרופסור אהרון דולגופולסקי מהחוג ללשון העברית באוניברסיטת חיפה. ואנחנו עושים זאת לרגל ההוצאה לאור של המילון הגדול שלו, המילון הנוסטרטי, בהוצאת אוניברסיטת קיימברידג' באנגליה. השאלה הראשונה המתבקשת היא, מה זה בכלל נוסטרטיקה? מה זה יכול להיות מילון נוסטרטי? מהו הדבר הזה? טוב, המשפחת על הנוסטרטית זאת משפחת שפות שבתוכה נמצאות משפחות כאלה. משפחה שמית חמית זה שמית, מצרית, ברברית וכו'. משפחה הודו-אירופית שנית, שלישית, משפחה קרטולית שזה בעיקר שפה גיאורגית, רביעית זאת משפחה אוראלית, והשפות העיקריות הן שפות פינו-אוגריות, פינית, אסטונית, לפית, הונגרית ועוד שפות בשטח רוסיה. חמישית זאת משפחה אלטאית שבתוכה נמצאות תת משפחות טורקית, מונגולית, טונגוזית זה בסיביר, קוריאנית ויפנית. ועוד משפחה שביעית נדמה לי, זהו משפחה דרווידית, שזה בהודו, קודם כל השפות הגדולות של חלק דרומי של הודו, תמילית וכו'. טוב, אז שמענו על המשפחות הגדולות האלה, עכשיו היינו רוצים לשמוע, מהם החומרים הממשיים? תן לנו דוגמאות של חומרים לשוניים ממשיים. הקיימים בשפות השונות שמעלות את הרעיון שיש קשר בין כל השפות, בין כל המשפחות האלה. טוב, יש המון שורשים משותפים בין כל השפות האלה שהן משותפים. זה אפשר לראות, בנינו את הפוניטיקה השבועתית בין השפות. אנחנו יודעים איזו פונמה פרוטו-נוסטרטית הופכת לאיזו פונמה הודו-אירופית, איזו פונמה שמית וכו' וכו'. לפי חוקים מדויקים, כמו בכלל בכל בלשנות משווה, לפי אותן השיטות. לתת דוגמאות, יש המון דוגמאות. דוגמה אחת, למשל המילה, ראיתי במילון שיש קשר בין המילה העברית קרן, למילה האנגלית, הורן. מה הקשר? מה הקשר? קודם כל, השפה האנגלית היא שפה גרמנית, ובפרוטו-גרמני, ה-ה, פרוטו-גרמני, זה כבר ידוע מזמן, התפתחה מ-ק, הודו-אירופי. מילה הון אנגלית היא קרובה למילה קורנו בלטינית וכו'. ומילה קורנו לטינית, היא קרובה למילה שמית קרנו, שזה בעברית קרן. עכשיו, על פי מה שקראתי בהקדמה למילון שלך, אני מבין שיש ויכוח בין הבלשנים המשווים לגבי עצם נכונותה של ההיפותזה הנוסטרטית. יש המתנגדים לרעיון הזה. מדוע הם מתנגדים? מהם הנימוקים שלהם? בדרך כלל מתנגדים הם אנשים שיודעים משפחה אחת ולא מאמינים שיש קשר. קודם כל, כשהם התנגדו, עוד מילון הזה לא היה. היו רק ספרים עם כמות קטנה של שורשים. ובתור דוגמה קלאסית של מתנגד אחד, אני אזכיר לכם פרופסור שרבק בפטרסבורג, הוא לא מאמין, הוא מומחה לשפות טורקיות. לא מאמין שיש קרבה בין השפות האלטאיות, טורקית, מונגולית וכו'. ומה הוא אומר? הוא אומר ככה, אתם רואים, אומרים שמילה טורקית הזאת קרובה למילה מונגולית הזאת, אבל מילה דומה יש גם בשפות אוראליות, בשפות הודו-אירופיות וכו'. בצורה כזאת הוא חושב שהוא מקלקל את הבלשנות המשווה. בעצם הוא לא עושה את זה. כן. אבל בדרך כלל אנשים פשוט
לא מכירים את החומר. מספיק. עכשיו, אם הייתה קיימת פעם שפה כזאת, נוסטרטית, אז היא הייתה קיימת במקום מסוים, בזמן כלשהו, בזמן פרה-היסטורי כלשהו. כן. יש לך איזה רעיונות, איכן ומתי התקיימה השפה כן. הזאת? על זה אני לא כותב במילון הזה, זהו מילון ולא משהו אחר, אבל קודם פרסמתי ספר כזה, The Nostratic Macrofamily and Linguistic Paleontology, ששם באמת יש תשובה לזה, לפי נתונים בלשניים ונתונים ארכיאולוגיים, התברר שפרוט השפה הזאת הייתה בדרום מערב אסיה, בדיוק אנחנו לא יודעים איפה. מתי? לפני תקופה, ממש לפני תקופת נאולית, אבל קרוב מאוד לנאולית. שזה כי בערך... השפות הבנות כבר היו בתקופה, רוב השפות הבנות, היו כבר בתקופה נאוליתית, ובגלל זה הייתה פיצוץ אוכלוסיית אנשים, המון אנשים, ולא היה להם מספיק מקום, והם עברו, הוד אירופים עברו לאירופה, לאסיה הקטנה ולאירופה, חלק של השפות, חלק של שמים חמים עברו לחלק צפוני של אפריקה וכולי וכולי. זהו. עכשיו, על פי הרעיון כן. של הבלשנות המשווה ההיסטורית שבאמצעותה הגעת לנוסטרטית, אני שואל מדוע לא נלך אולי עוד צעד אחד אחורה בהיסטוריה, הפרה-היסטוריה בעצם, ואולי נתחיל לגלות את ראשית הדיבור של האדם. זה עדיין מוקדם, מפני שחוץ מהבל... יש כנראה עוד משפחות על אחרות, לפי ג'וזף גרינברג ואחרים בעולם, אבל אף אחד לא שחזר שם. לא עשה עבודת שחזור כמו שעשינו בבלשנות נוסטרטית. ולכן ההשוואה הזאת היא מוקדמת. אבל קודם אני רציתי להוסיף להגיד לגבי מקום וכו'. אני עשיתי מחקר על סמך השפות, אבל בו זמנית פרופסור רנפרו מקיימברידג' עשה מחקר ארכיאולוגי על סמך של השפות, והגיע בדיוק לאותן מסקנות כמוני. הוא לא ידע על קיומי, ואני לא ידעתי קודם על קיומו. אחר כך קישרו בינינו, והוא הזמין אותי לקיימברידג', ושם עשיתי הרצאות, ושם פרסמתי גם את הספר The Nostratic Macrofamily and Linguistic Paleontology, גם את הספר הזה. אז זה באמת מסביר, זה מסביר את השאלה שרציתי לשאול אותך, מדוע המילון שלך יצא במכון לארכיאולוגיה בקיימברידג' ולא באיזה מכון ללינגוויסטיקה. זה בדיוק מסביר את השאלה הזאת. אז... כן, זהו. כן. כן. אז אני אעבור לשאלה הבאה שמעניינת אותי כאדם שמתעניין יותר בשפות השמיות. כן. והייתי רוצה לדעת, אחד כמוני שמתעניין בשפות שמיות, האם המילון שלך שמכיל כ-3,000 ערכים מילוניים, לא רק מילים לקסיקליות, אלא גם מורפמות דקדוקיות, אני שואל את עצמי, האם המילון שלך יכול לעזור לי כסמטיסט במקצוע שלי ולא אצטרך לחפש דווקא במילונים השמיים המוכרים לנו? לאו דווקא. בעצם הבלשנות השמית קיימת, ואני לוקח את החומר השמי מבלשנות שמית ולא מתערב בזה בדרך כלל. כמובן יש מקרים שיש כמה דעות לגבי איזשהו שורש, אז אני לוקח אותה דעה שהיא מתאימה לחומר נוסטרטי, וזהו, רק במקרים בודדים מאוד,
הייתי צריך באמת להתערב בלשנות שמית, כשפשוט התברר שיש שגיאות במסורת שמית. יש מקרים כאלה, אבל גם שם, גם אז, בבלשנות שמית, יש דעות שהן מתאימות לנסטרטיקה. אני לא חידשתי שום דבר בבלשנות שמית, וזו לא המטרה שלי. לא, אבל השאלה שלי היא לאו דווקא לגבי החידושים, אלא אם אני אמצא במילון שלך את הדברים העדכניים ביותר, המקובלים, בשמיות, בשפות השמיות. נו כן, מפני שבלשנות שמית קיימת, והיא בלשנות רצינית, ולכן זה מוזכר במילון שלי, אבל זה לא חידוש שלי. שאלה נוספת. משפחת השפות הנוסטרטיות היא בעצם משפחה של משפחות, כמו שהסברת. אז נשאלת השאלה המתודית, האם סביר להניח שמי שעוסק במשפחת שהיא בעצמה משפחה של משפחות, שאותן משפחות, המשפחה ההודו-אירופית, החמית-שמית, הדרווידיאנית וכולי, שהמשפחות האלה יהיו מקובלות כבר בבלשנות ההיסטורית כמשפחות שיש להם שפות, פרוטו-שפות, שעליהן אפשר להסתמך כדי לבנות את השפה הנוסטרטית. השאלה שלי, האם באמת יש לנו פרוטו-שפות כאלה המשקפות את משפחות השפות הכלולות בתוך הנוסטרטיקה? אני לא כל כך הבנתי את השאלה. זאת אומרת, האם הכל מסכימים למשל, איזו שפה מייצגת את ההודו-אירופית? איזו שפה מייצגת לא את מייצגת, אני לוקח פרוטו-הודו-אירופית על סמך השוואה בין שפות הודו-אירופיות. אני לא לוקח סתם ייצוג. לא, יש לי למשל, השפה השמית חמית. האם יש לנו כבר פרוטו-שמית חמית? שעל הבסיס הזה אפשר לשחזר גם את הנוסטרטית. לפני שמשחזרים את הנוסטרטית, צריכים לשחזר את השפה השמית-חמית, את השפה ההודו-אירופית. אז אני שואל את עצמי, האם יש כבר, זה מקובל בבלשנות ההיסטורית המשוואה, שיש לנו כבר ידיעות מספיקות לגבי השמית-חמית, ההודו-אירופית וכו' וכו', כדי שנוכל מהם גם לשחזר את הנוסטרטית. טוב. לגבי השפות הודו-אירופיות, אורליות, אלטאיות, טרווידיות, קרטוליות, שם יש שחזור כבר של פרוטו-שפות. לגבי שפות שמיות חמיות, המצב לא כל כך טוב, אבל יש שחזור של שמית, שחזור של ברברית, יש גם מצרית, ויש שחזור של שפות קושיטיות, זה במזרח אפריקה, ויש שחזור של שפות צ'אדיות, שזה ממש דרומה מסהרה, אבל קרוב מאוד לסהרה, והחומר הזה מספיק כדי לשחזר, כדי להשתמש בו בבלשנות שמית. לצערנו, דווקא בבלשנות שמית חמית, זאת משפחה יחידה, שבה לא בנו בינתיים בלשנות משווה של כל השפות האלה. זה להבדל מכל המשפחות האחרות בתוך הנוסטרטית. אפשר אולי גם ללכת בכיוון הפוך. האם השחזורים שלך לגבי הנוסטרטית יכולים גם לעזור, או אתה תוך כדי הניסיון לשחזר איזו מילה נוסטרטית, אתה מגיע גם למסקנות לגבי המשפחות הכלולות בתוך הנוסטרטית. האם יש, הכיוון יכול להיות כיוון הפוך,
מהנוסטרטית לומר משהו, למשל, על השמית חמית, על הקושיטית, או שתמיד הכיוון הוא קודם כל ידיעה ברורה יותר על המשפחה השמית חמית, למשל, וממנה אחורה על הנוסטרטית, ואני שואל את עצמי, האם לפעמים גם יש כיוון הפוך? כן, לפעמים יש דבר כזה. לפעמים החומר הנוסטרטי מאפשר לנו לפתור כמה בעיות במשפחות אחרות. למשל, כשיש, נו, כידוע בשפות השמיות, הבדל בין תנועות, בעיקר בפועל נעלם. ולכן לפעמים מספר שורשים התאחדו ביחד. ובלי עזרה של בלשנות שמית חמית כללית או בלשנות נוסטרטית, אי אפשר להבדיל בין זה. כאן בלשנות נוסטרטית יכולה לעזור גם לבלשנות שמית ולעוד בלשנויות בנות. בספר הקודם שלך, שיצא גם כן במכון הארכיאולוגי מקדונלד, זה הספר הזה. The Nostratic Macrofamily and Linguistic Paleontology. יפה. אז בדיוק, רציתי לשאול, מה זה בדיוק הדבר הזה שאתה קורא לפלאונטולוגיה לשונית? פלאונטולוגיה לשונית? מה זה? קודם כל, זה המצאה שלך, הביטוי הזה, או שהוא היה קיים? לא, זה קיים מזמן, כבר מהתחלת, מהתחלת מאה ה-20, אבל אולי אפילו קודם. פלאונטולוגיה לשונית, זאת אומרת, שרזור של המציאות על סמך החומר הבלשני. במקרה שלנו, הפלאונטולוגיה הבלשנית נתנה אותן בדיוק תוצאות כמו ארכיאולוגיה. זה מקרה מעניין, וזה מחזק כמובן את התזה הנוסטרטית. כן, כמובן. עכשיו, אולי נעבור, נותרו לנו עוד כמה דקות, אולי תיתן לנו איזושהי דוגמה, מה שאתה זוכר, איזושהי דוגמה ממשית מהמילון. כן. אפילו תוכל לומר לנו את המספר של הערך המילוני. כן. שאיזה ערך כזה שמשכנע יותר מערכים אחרים. כי אני מבין שבמילון שלך יש ערכים שהם יותר בטוחים כשייכים לנוסטרטית, יש ערכים שאתה שם בהם סימן שאלה, ואתה בעצמך אומר שאולי זה לא היה בנוסטרטית, אולי זה היה רק שפת תינוקות למשל. אז אני מבקש ממך לתת לנו איזו דוגמה של ערך מילוני שאתה חושב שיש בו כדי לשכנע שהנוסטרטית היא המצאה שיש בה ממש. בבקשה. יש מילה תו. תו? תו, תה מחצי. תו, שמשמעות אתה. זה בהודו אירופית תו. בפינו-אוגרית, למשל בהונגרית, תה. בשמית זאת תחילית. זה הפך לתחילית של גוף שני. תכתוב, תראה וכו'. וגם החלק השני של מילה אתה, שזה מאנתה. למשל זה, אתם רוצים עוד משהו, נו למשל מילה תו-או, שזה שניים, בהודו אירופית זה, לפי החוקים הפונטיים, דוו, שניים, בשמית זה נשאר בשם, במילה תואמו, טווינס, זה בעברית תואמים. זאת אומרת, יש קשר בין המילה תואמים וגם תאומים? שניים של התאומים? מילה תאום... תאומים, תאום. תאומים, לא. תאומים, כן. לא, תאומים, כן. כן, אז מה? לא, זאת אומרת, דווקא בשפות השמיות יש איזו התרחקות מהתו הזה. כן. אבל לעומת זאת, אתה מוצא את המילה הזאת במילה העברית תאומים. זה כן, מעניין. כן. אוקיי? שזה תמיד שניים. כמובן. ויש עוד הרבה מאוד, למשל, מילה אשו, to stay, to be, זה בעברית יש, אולי אתה הזכרת את זה, לא? לא. במילה בעברית יש, בערבית
לייסה, לה זהו שלילית, ומילה יש, י, זאת תחילית של גוף שלישי. ומילה הודי אירופית, אס, אס, נו מה עוד שק. למילה, מילה נוסרטית, ארה, אדמה, שזה ארץ בעברית, earth באנגלית, ארדה בגרמנית וכו'. ויש שם שורשים רבים מאוד, אני לא רוצה להיכנס עכשיו לפרטים. למשל, יש מילה שבשמית נשארת הרבה יותר מאשר בעוד אירופית. מילה כלו, female relative in law, bride, זה בעברית קלה. בהודו אירופית, בשפות עתיקות זה הדהיה, בלטינית גלוס. בשפות סלאביות, הג הזה, הק נוסטרטי והג, הודו אירופית הפך לז. ובאותה משמעות, בפולנית יש מילה זלווה, ברוסית זלובקה, בשפות קרטוליות, בגיאורגית קאלי, וכולי. כן, זו דוגמה. ברוב המקרים אי אפשר לראות את זה טוב בשפות המודרניות. השפה האנגלית שם נשאר כמעט כלום מהגרמנית העתיקה ואפילו מאנגלית העתיקה. והרבה יותר נוח, וזה מה שאני רוצה, אני מתעסק בשפות ברמה הכי עתיקה שידועה לנו בספרות. זהו. עכשיו, במילון שלך יש 3,000 ערכים בערך. הוא מופיע ב4 כרכים גדולים, שאנחנו רואים אותם כאן, ובעיקר הוא מופיע באינטרנט. כשאני ניסיתי להסתכל ולהבין משהו במילון שלך, בדרך האינטרנט, היה לי קושי די גדול לעקוב אחרי הדברים שלך, בעיקר משום המספר הגדול מאוד של ראשי תיבות, של קיצורים. כל רגע הייתי צריך לחפש מה המשמעות של כל קיצור לשון. יש כאן קרח מיוחד, קרח רביעי של המילון, שבו יש הסברים לכל הקיצורים, רשימה של קיצורים, רשימה של סימנים פונטיים וכו' וכו'. 3 כרכים של חומר וכרך רביעי שעוזר לנו להבין את זה. אבל כמובן, בבלשנות משווה גם כאן, גם אם תיקח מילון עוד אירופי, זה לא כל כך לעשות את זה בלי שבן אדם קצת קודם מתעניין בזה ולומד את המקצוע, זה המקצוע. אני הזכרתי את זה משום שיש באמת קושי לא קטן לעיין במילון שלך, אבל מי שמעיין בו ומבין את הסימנים וגם צריך לדעת לקרוא את הכתבים השונים, כתב קירילי, יווני, ערבי. בוא נגיד ככה. כתב קירילי זה רק בשביל שפות סלאביות, אבל בשביל, למשל, שפות דרבידיות או אחרות, אני נותן הגבלה. ואם יש לי משהו בכתב סורי, וגם אפילו בכתב ערבי, אני נותן גם תעתיק. טוב, אני חושב שאנחנו הגענו לסוף התוכנית שלנו. אני מודה לפרופסור אהרון דולגופולסקי על הדברים המעניינים שהוא אמר לנו על הנוסטרטיקה, ואני מודה לצופים על ההקשבה שלהם. תודה רבה.